הלל, אנחנו עם העדכון שלך. כן, אז אנחנו, כמו שאמרת, בעודו נועם נסראללה, במקביל לכך, הוא סופר גופות שרק מתווספות לו למה שקרה ב-48 שעות האחרונות. ויתרה מכך, הוא גם סופר הרבה מאוד מחסנים ומשגרי רקטות שפשוט הלכו לו לאיבוד, יותר נכון, הושמדו לו על ידי מטוסנו בפרק הזמן האחרון ליטל. וזה בעצם שלב חדש באותה מלחמה ארוכה שנכפתה עלינו גם בצפון. כרגע אנחנו מסתכלים למרחב הזה, למרחב לבנון, פחות לרצועת עזה, פחות ליהודה ושומרון. כובד המשקל עובר לשם, 5 אוגדות מתמרנות נמצאות במרחב. יתרה מכך, אנחנו מדברים גם על הרבה מאוד כלי טייס, כוחות ארטילריים, חיל הים. ומכאן אנחנו עכשיו נצטרך לחכות להחלטת הדרג המדיני, שמקיים הערכות מצב רבות בשעות האחרונות, וככל הנראה יצטרך להכריע בשאלה המאוד מאוד פשוטה, האם אנחנו יוצאים למלחמה כוללת עם לבנון, או שאנחנו עכשיו פשוט רק מעבירים הילוך במרכאות, ובמסגרת העברת ההילוך הזאת אנחנו נראה גלי תקיפה עצימים, בחלקים נרחבים במדינה, ולא רק בדרומה, כמו שראינו ממש עכשיו, ולא רק להסרת סכנה, אלא גם לשלול יכולות מהאויב, שזה משהו שעדיין לא עשינו, ואת זה חשוב להבין. כן.